כי היא לא הפסיקה לעבוד. חבר'ה, בקיצור, לפני 3 שעות אנחנו מגיעים פה באור אחרון. אני מקבל הודעה מאשתי לשים פרח בבית של הילד ומני גודארד. הם היו 2 שמובילי הקיבוץ. היה להם ילד שהוא כמו ילד מאומץ שקראו לו זיו שופן. הוא גם הגיע לפה בלי אקדח ובלי כלום. הגיע עד לדבש, לקח שם קלט של איזה מחבל, התחיל להסתער, נכנס לתוך הקיבוץ ונהרג. הם בתוך הממד שם ניהלו מה שניהלו, לא יודע בדיוק. מסתבר שבשלב כזה או אחר הם כנראה נהרגו, והחמאס השתלטו על הבית שלהם ועל הממד שלהם והפכו אותו לחמ"ל. שם הם ניהלו את כל הקרבות מסביב. ומה שיש לי פה אצלי במצלמה, הממד, כדי לגמור את הסיפור הזה של כל ההשתלטות שלהם, הגיע פה טנק, וטנק מרכבה מהרמה הכי גבוהה שיש. הוא נהרג, המג"ד, והם ירו שם 3 טילים. בתוך הממד, יש לי תמונה עם 3 הטילים. פגזים, סליחה, והם ככה השתלטו על הבית. יהיה זכרם ברוך. חבר'ה, בבקשה, שמרו על עצמכם, כי אנחנו פה, כל המתנדבים ועם ישראל, אתכם אוהבים!